אז מה קורה חברים? כן, אתם לא טועים, כאן נון דלוקס. כן, והיום כפי שאתם רואים נכנסתי לעולם איזה עולם אני? לא יודע, סתם עולם מיינקראפט. וסכים חברים, ותשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק אז טוב ולהגיב בתגובות איזה תוכן הייתם רוצים. אז היום אנחנו פותחים בסדרת מיינקראפט סורווייבל, שאני הולך לשרוד במיינקראפט כמו שאתם רואים. אבל למה אני במיינקראפט? בקיצור חברים, אם עדיין לא עשיתם את כל השלבים אתם מוזמנים לעשות את הקישור או פה למטה איפה שאתם רוצים. מה אתם אומרים? בוא נעשה אינטרו ואנחנו מתחילים. פאום, קול שלנו. כן, אז כן חברים, אנחנו נתחיל את סדרת המיינקראפט שלנו כמו שאתם רואים. טוב, אני צריך לשרוד. בשביל לשרוד אני צריך להציב, יש פה כנסים וקודם כל לפני שאני אשים את המיטה והכנסים וכל זה, בוא נתחיל בלחצור עצים ולמה כל תקוע לי. הנה נעשה יפה, זה אחד. זה שתיים. כמו שאתם רואים, לאט לאט אני באמת יופי. עכשיו צריכים קראפטים עושים ככה. ואז יש קראפטים. עכשיו עם קראפטים טייבל אני יכול לעשות ככה, אז לעשות פה 1, 2 ונראה ככה, עוד מקלות, ניקח ככה בערך מקלות. יופי, ואז נתחיל לבנות פה 1, 2, 3 מקוש. חרב זה 1, 2 לא, זה 1. אוי, טוב, נתחיל מהמקוש כאן. נעשה את זה. יופי, ונערוך כבשים. אני צריך כבשים לבנה, ויש לי פה כבר 2. צריך עוד 1 לבנה ואני 2. יפה. זה כנס. יופי, עבדתי אותה. עכשיו אני צריך עוד 1. תמותי, אני צריך את האור שלך, תמותי. אין לי עוד אחד, תמותי, תמותי כבר, הלכתי למקום שלי, הלכתי הכל עכשיו מותי. טוב יופי, עכשיו הלכתי למקום אין לי עצים, מה אין עצים? מה שכן, אני רוצה עצים, אני עצים, אני אז תראו, אני לא אגיד שזה כאילו קל סרט מנקרפט, אבל אני... עכשיו מה שאני מתחיל לעשות, אני הולכת לקרוא, עושים איזה ככה, עכשיו יש לי זה הפוך. ויש לנו מיטה, יש לנו איך לישון, עכשיו כאילו חרב, יופי, ראש שנגמר לנו כזה שנגמר לנו וזה. עכשיו אפשר נהרוס את זה, ועכשיו נגמר לנו, עכשיו אני יוצא למסע, רואה עכשיו אני יכול לבנות ראש שנגמר, שהוא יותר, ואני איך למערב, מסע נערב, וזה יהיה, ושאני פיקן, זה יהיה בשביל הבית, בית, כאילו מזון, ונצא לנו, אחלה של... נעשה עליו. אבל שכולה כל החיים גם בלנסים שמחנים, נוספים בלעדים שבונים פה, כמו פישה וכל דברים, זה ולעצים, מישהו עוד ערוץ, בטח זה, צריך להיכנס לסיפור, שמוסיף, וגם צריך להיכנס לערוץ שלי, שתסביר על הערוץ, מתי שישור, אני סמנתי אותו, נכנסים, כזה, מה הסיפור, כמובן שיש שם זה תלוי, סתם, תלוי, יתרון כזה, למה, אז במשחק, אז אני חושב, כן, פה לעשות את הבית שלי, עוד דברים איך, אבל קודם כל אני צריך לעשות דברים, צריך להתחיל מלערות הפעלות שלי, אוי, תמותי,
עכשיו יש לי בשר, אז כל מה שאני צריך לראות את הרעיון הזה. עכשיו יש לי פה גם, אני רוצה עוד פעם להראות פה. זה יש לי מקום מאוחר, כי פה אני אעשה את זה. לא זה נראה כזה גדול, כי זה קטן ואנחנו רואים. אז כאילו, אני חושב שאני אראות פה את השורה הזאת. כמו שבדרך כלל, אני ראיתי סיכון שם בערוץ, זה סיכון שם בערוץ, בעצם מה קרה בערוץ, כמו שבדרך אני ערוץ פעם, אני לא ערוץ ראשון, כי זה כל ערוץ ציט. אני מכיר השם מהר. אז אני מבנקים את הראשונה לסרטון הזה, יהיה משהו ככה. ונלך לישון. שם. יום חדש. כן, כן, כמו שאתם יודעים, זה יום חדש. זה יום חדש. אוכל, יש גם דברים. תרבותי. הנה, נתח שם, אני צריך עוד פרק, ביצה. וואו, אבל זה ביצה. כמו לא נופל, שאני מקום הזאת. קרבון. אבל זה זמן של חמוד. יש. זה שבוי. אוקיי, עכשיו יש לנו הרבה מאוד כמו שאתם רואים, יש לנו גם לילה שזה בשר פלאפל, עוף, ראוי צ'יקן, אג ביצה, גם רובי שזה סטייק, יש לנו גם מאוד שזה משהו, יש לנו אפל שזה פורק, אני הגעתי למחוק עכשיו, אז כן, אז כדי, אז בואו נראה לכם בעצם פורק. קודם כל, לקחתי בידים שהוא נהיה לקחתי בידים לכם, אנחנו רוצים, תנו, אז הנה, לקחתי, יש לנו, עכשיו נעבור לשלב הבא. השלב הבא אנחנו רוצים בעצם, דברים כאלה, כמו בקרב נהלים, כמו מקוש נהלים, כמו סטוק אקס נהלים. זהו, עכשיו זה לא שוב, עכשיו נדבר. אז יצא לקחתי בידים, אז אתם רואים, אנחנו עושים אש משהו, אז מגיע שרוצים לרדת עדיין מעליי. זה כרגע, אז אני רוצה לרדת מעליי, רק אש. עכשיו לא סיימתים, אני לא חייב. עכשיו לא נדבר. עכשיו לא עושה את זה. כן, בואו תראו, שני. בואו, זה מה שאני פה. שלכם, גם נדבר, מה נעשה? שמים כל מה אופן. וזהו, זה בגלל שיטה שלי. את הביצה אנחנו יכולים לאכול עכשיו, אז בואו נאכל. לא משנה. שים עוד עץ. כן, הנה חברים, אנחנו יכולים לעץ, כן, חברים, אם אני רשמתי לערוץ שהעורך המדהים שלי יכולה להפשיק, יצור בדיקות, שהוא הערוץ שאני מאוד אוהב ומעריך, שאני חושב שהוא יוצא באמת. זה נוסף לצד, מה חכים? כאילו, עכשיו, לא, עכשיו, עכשיו, ביי, המון, כן, עכשיו, מה שאני חושב, כן, לא, כן, ואם רוצים שהוא מבטאים, בגלל או בגלל, שהוא יוצא, בעצם, יורו, אני זה בית קל, יש לנו בית מדהים, בדור בית מדהים, בית שכי עושים, לא מספיק, דברים, דברים, וואו, וואי, אוקיי, בזמן שלנו מתבשל, יש לנו סטייק, כמה. סורי, יש לנו אוכל. יש לנו אוכל, סורי, חבר'ה, כאן העורך, אני חייב להוסיף ולהגיד שבסוף הוספתי רק תמונה, וזה מסביר לכם בדיוק שיש שם קישור לאינסטגרם ולטיקטוק, אתם לוחצים על זה, וזה האינסטגרם והטיקטוק העדכניים שלי, אז לכו שימו את זה. אוקיי, לנו עכשיו, כמו שעשיתי, להביא הופה. עכשיו נראה לי קצת יותר שלנו. אפשר להגיד קצת יותר. תראו, אני רוצה להפסיק עכשיו, זה בית מטורף, אני רוצה בית שהוא יפה. אז אנחנו נראה בית מאוד יפה. עכשיו תראו חברים, בית שהוא יפה, זה קשה. למה אני אומר, לא נעשה בית יפה, אני אעשה בית, הוא יהיה מאוד יפה, ושאלה, בגלל. אחרי זה בית, נעבור בעצם, אני נעצור את זה. אז כמו שרואים, יש לנו פה 20 שקל כל אחד, שם אין משהו. אז לא יחסר לשקל, לא, לא, ואז, כאילו פה, מה שאני רוצה לעשות, עד פה יהיה תיקון. נו, אז מה שקורה עכשיו יש לי שקל, זה מה שקורה, אני אעשה ככה. מה שקורה, זה מה שקורה, כן. יפה. נו, זה גול, או גול, נו, אז יש לי שקל. נראה לי שאתם מבינים דבר שני. עכשיו אתם רואים, יש לו מסגרת, זה מה שעבר לי לעשות. אני הולך בעצם, כאילו, אני הולך לישון, אני כן את השנה, אני הולך לישון. אוקיי, יום חדש, זה תמיד טוב, יום חדש. כמו שאתם רואים, הבית שלנו קצת מובן, אני רוצה לשמור עד הסוף, זה מתחיל לנסדר. כדי, אבל... את הקופר הזה אנחנו צריכים לחמם. יש לך. כשאני אחמם בינתיים, אני רוצה, כמו שאמרתי לכם, להתחיל לעשות גג, ואז לעשות כזה דלת פתיחה. כדי לעשות כל זה אנחנו צריכים, נעשה גג, אנחנו נצטרך, להגיע לפה. עוד פעם, בינתיים. עכשיו אני רוצה לרדת קצת ממתי, מה יש פה? סיום שחלים. סיום. לא תראו, נראה שגם העלה הזאת. אני לא יודע כמו שאנחנו רוצים הרבה, אבל איזה סטאק של 100 עמים. כן, אנחנו רוצים הרבה עמים, אני אסביר לכם, אני רוצה להגיד את הבית שלי. אני אעשה לו גג בכל... תראה לי 20 עצים. אנחנו רוצים להגיד סטאק, אז אני אגיד את המשחק. יש לנו הרבה עצים. כאן בגין של תקופה של אני חושב בקיבה. בקיצור, אנחנו רוצים תראו חברים, אני לא אגיד שזה קל להגיד, אני לא יודע. אבל בקצת, תכף בעצם. אבל אני הולך לבקץ. יש לי עצים בקצת.
מה, אתה לא? נהפוך את כל הסטאק הזה, בינתיים. אני יש לי נושא של מרחב, וכל אחד יגיד לי, אני שואל אותי, אין לי מתישהו, היא דיברתי טובה, זה כולם יודעים. ככה אמרתי שמתישהו זה לא יודעים, רואים איך זה מצומצם, אז אולי בגלל שהזכרתי את זה בכלל, אמרתי לסטישו כדי למצוא אולי אני כבר פחות, הנה, אבל דברים שהם בשמונה סמים מתישהו, להגיע ל100 סמים, לא קרובים לזה. אז זה יהיה לזה סוף. אבל כדי לא לעשות מיינקראפט משל זאת בהליכים של בנייה, וכתוב ידע. לא יודעת לשים כמה קונצרט, לעשות את רוב הנגל, בבקשה. יאללה, אני מחכה, אני לא זז. לא, יש לנו אתגר. יש לנו 5 שניות להירשם לערוץ הפוטבול, להגיד לתגובות איזה תוכן הייתם רוצים. מוכנים? 5, 4, 3, 2, 1. אם הצלחתם, כל הכבוד. עכשיו אנחנו נעשה הפסקת צהריים, כי אני גובע. לא אני אמיתי, אני במשחק גובע, כן, אז... זהו, אני הגובע חייב קצת אופי בסדר. אז חברים, כמו שאתם יודעים, הסרטון שהעליתי מסביר בעצם שפעם היה לי ערוץ חמוד ויפה, והיה לי הרבה עוקבים, היה לי הרבה סאבים, הרבה אנשים אוהבים, באמת הרבה אנשים, שאת אלה אנחנו לא צריכים, צריכים מגון, צריך משהו אחר. יופי, נעשה את זה ריפוד מעניין. חיית בגינדי, וטוב, אנחנו צריכים עוד עצים, אבל לא יעזור, צריכים עוד מעלה עצים. חברים, אני חושב שלצערי אני אגיד את המשפט הכי מוזר ביקום, אבל זה כנראה הכל עושה טוב שלנו. כן, סרטון ארוך יותר מדי, אנחנו צריכים... אם אתם רוצים שאני אעלה, אני אצלם ויעלה את חלק 2, אז אנחנו צריכים להגיע למטרה של לפחות 10 לייקים, כי זאת סדרה מושקעת שאני משקיע על הזמן לצלם, זמן לערוב, זמן לעלות, זה הרבה זמן לוקח. זה נראה קל, אבל זה הרבה זמן, חברים. אגב, גם אם אתם מוסיפים את 1 ועוד 2, אתם יודעים ועוד 3, זה לא יוצא 5, זה יוצא קונסטרוקציה ועוד 1, אם אתם מכניסים את זה לקרבורטור בכלל, זה יוצא איזה 800 שם, גם אם תיכנסו עמוק שם, זה בכלל מוגזם, כן. קיצור, אז כאילו, אם תחשבו את זה, זה יוצא מלא, אני לא מבינים. כן. אם בכלל אתם מחברים את זה לקונסטרוקציה, וואו, זה הרבה. כן, אז חברים, אל תשכחו לחבר את הקונסטרוקציה לקרבורטור, ואנחנו, כן, אנחנו כנראה נסיים להיום. לצערי, גם בולה להשקיע יפה, יצא לי יפה. אני רק אוסיף את זה למדורה שלנו. כן, חברים, לפי דעתי אנחנו נסיים להיום, כי... זהו, אז חברים, אני דני, אתם הצופים המושלמים באמת צופים טובים, אנחנו נתראה, כן, בסרטון הבא, סרטון הבא שיהיה אפילו יותר מטורף, הסרטון הזה, יאללה ביי.